דרגה סמל, יחידה מנהל אזרחי, אזור שכם, תקופה 2014. מה שמעניין זה הדברים שאתה לא ממש יכול לשים את האצבע עליהם. ההגדרה של מה ההפללה למישהו. לפעמים אין כל כך הרבה מידע, כולם משויכים לחמאס. הרבה אנשים משויכים לחמאס. נראה לי שזה באמת דבר כללי. זה יכול להיות גם בהיבט הצבאי, אבל נראה לי שזה הרבה מעבר לזה. זה ארגון חברתי, פוליטי, דתי. יש לזה כל כך הרבה אספקטים. כמה מהיעדים במהלך השבוע הזה של שובו אחים היו ארגוני צדקה של החמאס, להיכנס למשרדים שלהם. ברור שאני לא מצדדת בחמאס, אבל ארגון צדקה הוא ארגון צדקה. הסתכלתי על הרשימה הזאת, יש כאלה שבבירור כתוב שיש להם נשק בבית או שהם אקטיבית פועלים פעולות טרור, וזה לגיטימי לפחות מבחינה צבאית. מה שיותר הפריע לי זה המבוקשים שהם אפורים, שיוך ארגוני. זה ממש מעומעם. אני לא יודעת באיזו צורה הם משויכים. המטרה של כל גל המעצרים הזה היה לעצור את כל מה שקשור לחמאס ואת כל התשתית של החמאס, בין אם לטרור ובין אם לצדקה או לתרבות או ללא יודעת מה. אז עוצרים מישהו שהוא תרם כסף לחמאס או מקבל תרומות מהחמאס, או שהוא באמת בפועל היה חלק מלארגן איזושהי פעילות. תמיד תהיה כמות גדולה של אנשים שבאמת יש נגדם איזה משהו, שהם רצו לעשות איזושהי פעולת טרור או בקבוקי תבערה או אני לא יודעת מה, ויש אנשים שהם סתם חלק מהארגון, לא ברור באיזו רמה.